אני אבא של עמיחי ויצן, שגר בכרם שלום 6 שנים. כרם שלום זה יישוב שיש בו את כל גווני הציבוריות הישראלית, ושמה בשבת בבוקר נשמעה האזעקה, המחבלים התחילו להתקיף את היישוב, ואנשי כיתת הכוננות קפצו מיד וכאריות נלחמו. 6 שעות תמימות נלחמו, ועמיחי המן שלנו יחד איתם, עמיחי וחברו ידידיה, שניהם בני היישוב פסגות, שאני כאן ביישוב הזה מכהן כרב, נפלו בקרב הזה. אבל אנחנו מרגישים שהנפילה שלהם היא נפילה שאם עמיחי הסתלק מאיתנו בגיל 33, אבל ביום האחרון של החיים שלו הוא קיבל במתנה עוד הרבה הרבה שנים של חיים. הציל את כל המשפחות של היישוב, של היישוב כרם שלום. ואי אפשר לדעת כמה שנים זה, כל השנים שיאריכו ימים בעזרת השם כל החברים שלו וכל המשפחות וכל הצאצאים וכל הצאצאי הצאצאים. אנחנו זכינו בבן יקר שעכשיו הוא בן 33 ועוד מאות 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 שנים. מלחמה לפעמים יכולה לעשות מה שהימים האפורים לא יכולים לעשות. אנחנו לא רוצים מלחמה, אבל אם נגזרה עלינו מלחמה, המלחמה תוליד אותנו מחדש. עם נברא, עם חדש, ואנחנו נתחיל ברגל חדשה, ברגל ימין, אחרי שננצח את האויבים הפראיים האלה, כן, שהבנו עם מי יש לנו עסק, ואנחנו שולחים את ברכתנו, אנחנו נתנו את המתנה הכי יקרה שלנו בשביל עם ישראל, ואנחנו מתפללים שכולם יחזרו בשלום ובבריאות מהחזית הקשה שאנחנו נמצאים בה.